שיעור חמש, בשיעור חמש נמשיך לקרוא את הטקסט לעומק תוך מענה על שאלת הסקת מסקנות, drawing conclusions ויישום הקריאה, application. פסקה אחת עשרה היא הפסקה היחידה במקטע האחרון, what should be done בשלב הטרום קריאה בשיעור אחד חזינו שבמקטע זה המחבר יציע פתרון למניעת הסכנות שברפואה אלטרנטיבית. בואו נראה האם החזין נכון. אני מזמינה אתכם לקרוא את פסקה 11. בזמן הקריאה נסו למצוא את התשובה לשאלה הבאה: Choose the correct answer. What should be done to make alternative medicine safer? כלומר, בשאלה הזו אתם מתבקשים לזהות מה ההצעה בטקסט על מנת שהרפואה האלטרנטיבית תהיה בטוחה יותר. נסו לענות ואחר כך נפתור יחד. עכשיו נפתור יחד. לאחר שקראנו את המשפט הראשון, אנחנו מבינים בעצם שהתשובה ב-C נכונה. Combining both conventional and alternative medicine both, ביחד, צריך לשלב בין הרפואה הקונבנציונלית, both, גם לבין הרפואה האלטרנטיבית. כשהמשכתם לקרוא ודאי ראיתם שגם התשובה A היא נכונה. A, doing more research on alternative medicine, לעשות עוד מחקר, לערוך עוד מחקר על הרפואה האלטרנטיבית. ובהמשך הקריאה שלכם ראיתם שגם התשובה ב-B היא נכונה. Providing more information to the people, לספק למעשה מידע נוסף לאנשים. ולכן התשובה הנכונה היא שכל התשובות נכונות. All of the above. לפני שנסיים את היחידה, בואו ניישם את מה שקראנו. Applying what you have read באנגלית. Choose two correct answers in this article we learned that אנא בחרו את שתי התשובות הנכונות לאחר שתסיימו תחזרו ונבדוק יחד. עכשיו נפתור יחד. Choose two correct answers in this article we learned that במאמר זה למדנו שאכן הרפואה המשלימה יכולה להועיל במקרים מסוימים. Alternative medicine, is effective להועיל לא in some cases, במקרים מסוימים. למדנו גם B, alternative medicine might be dangerous, שאכן הרפואה המשלימה האלטרנטיבית יכולה להיות מסוכנת במקרים מסו מסוימים. אבל, ונקרא את האחרון גם, Conventional Medicine is always more preferable לא נאמר במאמר שהרפואה הרגילה תמיד מועדפת, preferable, ולכן התשובה ב-C אינה נכונה. בואו נסכם את השיעור. קראנו את הטקסט לעומק תוך מענה על שאלת הסקת מסקנות, drawing conclusions, וגם יישמנו את מה שקראנו. Application. Summing up, לסכם, ביחידה הזו עבדנו על טרום קריאה, Pre-reading, וראינו כיצד המאפיינים התופסים את העין, eye-catching features, עוזרים לנו להבין על מה המאמר ידבר עוד לפני שקראנו אותו. גם האישרנו את אוצר המילים שלנו, vocabulary, ולמדנו על רצף, sequence. על ליסטינג, רשימה. על רפרנס, התייחסות. על קורס וריזולט, סיבה ותוצאה. על דפנישן, הגדרה. על רעיון כללי ודוגמאות, ideas and supporting details. הסקת מסקנות, drawing conclusions, וגם יישום הקריאה, application. זהו, סיימנו את היחידה. אני ממליצה לכם לצפות בסרטוני אסטרטגיית הלמידה בנושא השיעור. תוכלו לעשות זאת פשוט על ידי לחיצה על הקישור המבוקש. עם יחידה זו אנחנו בעצם מסיימים את הקורס. אז שנייה לפני שאנחנו נפרדים, בואו נסכם בקצרה מה עשינו בו. מטרתו של הקורס הייתה לעזור לכם להפוך לקוראים עצמאיים של טקסטים אקדמיים. עשינו זאת על ידי העשרת אוצר מילים והבנת תפקידים של המילים במשפט. שמנו דגש על הבנת מבנה המשפט, על מנת שההבנה הזו תוביל להתמודדות ללא חשש עם משפטים פשוטים או יותר מורכבים. למדנו שלב של טרום קריאה שעוזר לנו למצוא את הרעיון המרכזי במאמר, ועל הדרך גם לפתח מערכת ציפיות ש... תתרום להנאה מחוויית הקריאה. לבסוף, נעזרנו בשאלות תוך קריאת הטקסט לעומק, וכדי ללמוד לתרגל אסטרטגיות למידה שיעזרו לנו בקריאת הטקסט. אני מאוד מקווה שנהניתם מהשתתפות בקורס, ומזמינה אתכם להמשיך ללמוד איתנו גם ברמה הבאה. בהצלחה ולהתראות!